אני דור, הייתי במסיבת נובה. הייתה לי עמדה של מסאז'ים, הכל היה מדהים עד שהגיעה שעה 6 בבוקר. אנחנו רואים שובלים של טילים עולים לאוויר, באותו רגע עוצרים את המוזיקה, צועקים, המסיבה נגמרה, כולם נכנסים לפאניקה, מתחילים להתפנות, לא יודעים מה לעשות, שוכבים על הרצפה, רצים לכל מקום, נהיה כאוס רציני במתחם. התחלנו לשמוע יריות מרחוק, מסתכל על הג'יפ, ואנחנו נכנסים לתוך סרט. אל תצאו משם. מה יש? מלא מחבלים ברחובות. האנשים תופסים את הראש, מה עושים? מתחיל להתקרב הירי 400 מטר, 300 מטר מאיתנו. מתחילים לרוץ לכיוון החניות, פולים על הג'יפ, מתחילים לנסוע בין אנשים, בין הקנטות עם הג'יפ. איכשהו מצליח לצאת לחנייה האחורית, אני רואה חוליה של איזה 30-40 מחבלים עם נשקים, מתחילים להיכנס לתוך המתחם ולירות פשוט, ואני רואה אנשים רצים לכיוונים מהיציאות ופשוט נופלים כמו ברווזים.